שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של חוקי המשחק, אני דור גונן. האורחת שלנו היום היא דוקטור דלית קן דרור פלדמן, מנהלת הקליניקה למשפט, טכנולוגיה וסייבר באוניברסיטת חיפה. שלום דלית. שלום וברכה, תודה שהזמנתם. שמח לארח אותך. הייתי רוצה לפתוח את השיחה איתך בנושא שנשמע מאוד גדול, אבל אנחנו ניכנס להיבטים קצת יותר קטנים של חופש הביטוי אל מול הסתה. מה מותר ומה אסור, ואני כמובן מדבר באמצעים הדיגיטליים וברשתות החברתיות. כולם מבינים היום שאתה לא יכול להגיד את כל מה שאתה רוצה מצד אחד, ומצד שני אנשים נוטים לאפשר לעצמם חופש. באמת יכולה לתת לנו ככה בקליפת אגוז את המותר והאסור בתחום הזה, למשתמש הבודד, זאת אומרת למי שעושה שימוש ברשת. זו שאלת $1,000,000, אם הייתי יודעת לענות עליה בצורה טובה, הייתי כבר כותבת על זה את המחקר. כיום צריך פשוט להיזהר בלשונך בעידן הרשתות החברתיות, כי אנחנו גם צריכים לזכור שאם בעבר המבחנים היו נבחנים על ידי בית המשפט ועל ידי הרשויות הציבוריות, היום אנחנו נבחנים על ידי חברות פרטיות, חברות פרטיות שיש להם אלגוריתמים, והאלגוריתמים שלהם יכולים לסנן את הדברים עוד לפני שבכלל פורסמו. אם אנחנו משתמשים במילה שמסומנת אצלם כמילה חשודה, כמילה שאסור יהיה להעלות אותה לשיח הציבורי לפי כללי הקהילה שלהם, הפוסט אולי אפילו לא יעלה, או שיעלה ויורד מיד. האכיפה האלגוריתמית גורמת לכך שבעצם אותה חברה פרטית תוכל לקדם נרטיב מסוים, ולהכפיל נרטיב אחר, שזו גם שאלה שעולה עכשיו ביתר סט בתקופה האחרונה, ואני מציעה שפשוט מאוד אנשים יחשבו על מה הם כותבים, ואם הם לא היו רוצים שיכתבו את הדברים עליהם, שפשוט לא יכתבו את הדברים המסוימים האלה. כמובן שאנחנו במישור הציבורי מסתכלים על סכנה קרובה וודאית, או האם המדובר כאן בהסתה או בגזענות למשל, אבל היום אתה צריך לשקול פשוט מאוד את המילים ולבחון אותם, בעיניים כאלה שלא תגיד משהו שאתה לא היית רוצה אחר כך שיפורסם. את מביאה אותי בדברים, הדברים שלך לוקחים אותי לשאלה מעניינת שאני לא חשבתי עליה מראש, אבל ראיתי איזשהו פרסום ברשתות בימים האחרונים, זאת אומרת על אלגוריתמים שמסננים, אז אני רוצה לקחת את זה דווקא מהכיוון השני. יש את שיר הילדים הישן והידוע, כושי כלב קט, סליחה על המילה הנוראית שהיא מאוד לא פוליטיקלי קורקט היום, אבל זה יצירה אומנותית. עכשיו בואי נאמר שאני כותב משהו על השיר הזה, נגיד ביקורת, מביקורת ספרותית ועד לדבר על מה היה שהיינו ילדים, רואה אלגוריתם את המילה הזאת וכמובן פוסל לי מיד את הפוסט, לא משנה שהיא נאמרת כציטוט שבאופן רגיל אם הייתי כותב את זה בעיתון מסוים במדינה דמוקרטית אף אחד לא היה אומר על זה שום דבר כי זה השיר. האם לי בתור זה שכתב יש איזושהי זכות כלפי הרשת החברתית? מה פתאום אתם מצנזרים לי משהו לגיטימי? תמיד ניתן להגיש ערעור על ההחלטה של הרשת החברתית, זו או אחרת או הפלטפורמה, הם דנים בזה לפעמים בצורה עניינית, ולפעמים כן בצורה עניינית, ולפעמים הם כן יחזירו את אותו פוסט שרצית להעלות, אבל לכן זו שאלה, למשל היום, מה גובר? האם אנחנו מדברים מגדר ומגוון בבינה מלאכותית, ואז אנחנו יכולים לקבל גם אפיפיור שבעצם הוא כהה אור, או אפיפיור שהיא בת, אם אנחנו רואים את התמונות שמופצות היום באמצעות הכלים להפקת תמונות, או שאנחנו מדברים על שימור ההיסטוריה, שימור התרבות, ובעצם הנגשת דברים שהם נכנסים בגדר חופש הביטוי עדיין, באותה דוגמה שציינת, אבל יכול להיות שהיום על ידי אלגוריתמים מסוננים בצורה, בלי בעצם הבחנה מראש. אני אחדד אולי את השאלה, ברור לי קודם כל מה שאתה אומרת מבחינה פרקטית, יש לנו 2, 3, 4 רשתות חברתיות בולטות, זה העולם ואנחנו לא יכולים להתנגד לו, זאת אומרת פרקטית לא משפטית. אם אני אכתוב בדוגמה שנתתי על אותו שיר ילדים והרשת תצנזר אותי, בדרך כלל אני אפילו לא אגיש ערעור, כי עד שהם ידונו בו ויחזרו אליי לא רלוונטי כבר, זה פסה. או שלא יהיה לך שווה להגיש את הערעור, שזה זמן ומשאבים. אבל השאלה שלי היא מהכיוון השני, יש היום בעצם מעט מאוד חברות כאלה, שהן חברות פרטיות, נתחיל מכתיבת הכללים, לא מאכיפה שלהם, הן כותבות כללים שרירותיים לחלוטין. נכון שהן מנסות אולי שהכללים יראו לנו סבירים והוגנים, אבל בסוף זה לא מחוקק, זה גוף פרטי לחלוטין, ולכאורה זאת חברה עסקית שהרי באה ואומרת לי, אתה יכול לא להשתמש בשירות שלי, אף אחד לא מחייב אותך.
האם יש כבר איזושהי רגולציה מדינתית, לאו דווקא בישראל, שאומרת להם, לא, זה לא ככה, אתם כן כפופים לכללים מסוימים, כולל במה אתם כן חייבים, לא רק מבחינת הפגיעה, אלא מה אתם חייבים לאפשר. אז אני מסכימה איתך שבעצם החברות הגדולות צברו היום כוח שלפעמים הוא רב יותר אפילו מכוח של מדינה, והן יכולות לשלוט בתכנים שמופצים או בידיעות שמופצות וכך גם בנרטיב. כתבה על זה למשל פרופסור אורית פישמן אפורי מאמרים כבר על המעמד הדו-מהותי של אותם גופים גדולים, ומי שרוצה יוכל לקרוא את המאמרים האלה, אבל כיום יש כבר רגולציה, אנחנו רואים בגרמניה רגולציה על אותן רשתות חברתיות גדולות מעבר לכמות משתמשים מסוימת, שאם הם מעלים תכנים בעייתיים ולא מסירים אותם מיד, הם עלולים לעמוד בפני קנסות גבוהים. אנחנו רואים גם בארץ שלנו את חוק, שתמיד שוכחים את שמו הארוך, חוק הסמכויות לשם מניעת ביצוע עבירות באמצעות אתר האינטרנט מ-2017, אבל הוא מדבר רק על עבירות של הימורים, זנות וסמים וטרור, שבהם המדינה יכולה להגיש בקשה לצו בית משפט להסיר את התכנים האלה מהאינטרנט. עם זאת, אנחנו רואים עכשיו גם את הרשתות החברתיות, פורסם רק לאחרונה שרשת פייסבוק, ששייכת לחברת מטא, פנתה לוועדה המייעצת של אותה חברה, כדי שתסביר להם את כללי השימוש למשל במילה שהיד, כי כל מי שכותב עכשיו פוסט עם המילה שהיד מסונן אוטומטית, וחלק מהפוסטים יכול להיות שכן חוסים תחת ההגנה של חופש הביטוי, והם ביקשו את ההנחיות. כלומר, יש גם ועדה שהקימה פייסבוק כדי להימנע אולי לפעמים מרגולציה חיצונית, כדי שתייעץ להם באותם עניינים, למשל גם חסימות משתמשים. אם אנחנו מדברים על זה שזה מדורת השבט היום ושם נעשה הכל, אם אני נחסמת מאותה רשת חברתית, אני לא יכולה לראות את הביטויים השונים שמופיעים בה. ולכן יש גם הרבה ערעורים על הנושא הזה, והמפורסם שבהם היה הערעור של נשיא ארצות הברית לשעבר דונלד טראמפ, שנחסם מאותה רשת חברתית, ולאחר מכן הוחזר בצורה זו או אחרת. הוא הוחזר עקב נקיטה בהליכים משפטיים, או שהוא רק פנה לרשת? הוא פנה לרשת, ככל שאני זוכרת, הוא פנה לרשת, היו גם הליכים משפטיים שליוו את הנושא, אבל בסופו של דבר הוחלט לקבוע מתווה מסוים של כיצד אנחנו חוסמים אנשים. הייתה שם גם לדעתי מעורבת מישהי מישראל שעזרה להם בניסוח ההחלטה הזו, וזה החלטות מעניינות, ואנחנו רואים כאן רגולציה חדשה, רגולציה של משפט ציבורי על חברות פרטיות. ובעניין הזה אני אשאל אותך על משהו אחר שהוא במקור מתחום המשפט הציבורי, וזה יש לרשתות האלה את הכללים שלהם, על פי מקורות זרים נאמר, יש האומרים שהם נוקטים אכיפה סלקטיבית. אם אמנם כך, האם יש עילה משפטית נגדם או לא, הם גוף פרטי ויכולים לעשות מה שהם רוצים. זו בעיה קשה, קודם כל אנחנו לא יודעים מה הם אוכפים ומה הם לא אוכפים, כי על אף דוחות השקיפות שהם מפרסמים, הם לא יפרסמו לנו את כל הדברים שנעשים בתוך הרשת, ואין לנו כאן את חוק חופש המידע שאנחנו יכולים לפנות לאותן רשתות גדולות ולבקש מהן לדעת מהם התכנים שהוסרו. יש תכנים שאפילו אנחנו לא נדע שרצו לעלות, כי הם יסוננו עוד בשלב העלייה, ולכן אנחנו לא באמת יכולים לדעת האם יש כאן אכיפה סלקטיבית או לא. זו שאלה משפטית מאוד מעניינת, האם אנחנו יכולים לכפות את כללי הצדק הטבעי או כללי המשפט הציבורי על חברות גדולות דו-מהותיות שכאלה. יש הטוענים שכן, יש הטוענים שלא, שזו חברה פרטית ולכן לא חלים עליה כל ההסדרים עוד הללו. זה לא עבר עדיין החלטה של בית משפט. ככל הידוע לי, בשאלה הגדולה הרחבה לא, שאלות קטנות, האם יש אפשרות לתבוע אותם נקודתית, למשל המקרה של הורדת דף האינטרנט של ציוצים, אני לא זוכרת איך קראו לדף, וחייבו אותם להחזיר אותו, על אף שלכאורה הם הפרו את כללי הקהילה על פי חברת מטא. סטטוסים מצייצים שבאמת הוחזר, אנחנו רואים נקודתית פה ושם אמירות שכאלה, אבל החלטה עקרונית מהותית צריכה להתקבל לדעתי בקרוב. אז דיברת על שאלות קטנות שנדונו פה ושם, ועניין אותי למשל בגלל שאנחנו מדינה יחסית קטנה, וכל הרשתות האלה, כמו אגב בהרבה אפליקציות אחרות, כתוב באותיות הקטנות בהסכם המשתמש, שבית המשפט היחיד שיכול לדון הוא בהונולולו, אני לא יודע, באיזשהו מקום שלצורך העניין זה לא בהרבה מאוד מדינות, לפעמים אפילו לא במדינות גדולות כמו ארצות הברית, ודאי שלא בישראל, אבל האם בסוגיות כמו ניקח הסתה לאלימות או דברים כאלה,
האם החוק הפנימי, לפחות בישראל, לא יבוא ויגיד שלא נכבד תנאים כאלה, וכן נדון בזה בארץ? אז לצורך העניין בתחום של טרור, הסתה ודברים שכאלה, יש לנו את החוק שבאמת המדינה יכולה לפנות לבית המשפט, לקבל צו בית משפט ולהסיר את התכנים. לא כל הרשתות כמובן תקיימנה את הצו, אבל רוב הרשתות כן קיימות את הצו, או מסירות את התכנים או מסתירות את התכנים מהקהל הישראלי, כלומר התכנים יישארו באינטרנט אבל לא יהיו גלויים לקהל שמתחבר אליהם מישראל, וזו בעיה אחרת. יש כיום גם ניסיון להסדיר את הנושא בין המדינה לבין הרשתות הגדולות, מבלי צורך בעצם לפנות לצו בית משפט, כאשר מדובר למשל בהסתה או טרור, פגיעה בעובדי ציבור. המדינה יצרה, כמו במדינות אחרות גם, יצרה קשר ישיר לאותן חברות כדי להסיר את אותם תכנים נקודתיים. ובמקרה הזה, האם את יודעת מה התוצאה המעשית? זאת אומרת, המדינה יצרה איזשהו קשר, אבל האם זה עוזר לה במרכאות, או זה עדיין נתון לשרירות ליבה של אותה רשת חברתית שעל הפרק, תרצה תסיר, לא תרצה לא תסיר? אז כאן אנחנו יכולים להסתכל בדוחות הפרקליטות שמפורסמים כל שנה, ביחידת הסייבר מדווחים על מספר הפניות שהם פנו לרשתות חברתיות בפילוח על פי הנושאים השונים, וכמה מהן הוסרו או הוסתרו בעצם מעיני הציבור. אנחנו לא יודעים מה היו התכנים האלה, גם מן הסתם אם הסירו אותם אנחנו גם לא רוצים שיפורסמו, אבל ביקורת אמיתית מה הם התכנים שהוסרו כנראה שאין לנו. אנחנו כן רואים את זה בדוחות, ואנחנו כן מקבלים דיווח שהדבר נעשה, ושיש הענות בקרב חלק מהחברות הגדולות להסרת אותם תכנים בעייתיים ומפרים. והאזרח הקטן, האם הוא יכול בישראל לעשות שימוש באיזושהי רשות מרשויות המדינה לצרכים האלה, או שהוא נתון לבדו מול אותן רשתות גדולות, וזה לא מעניין את הגופים המדינתיים? זו שאלה מצוינת, כי אנחנו נשאלים בזה בקליניקות הרבה, בעיקר בתכנים של סרטים בעלי אופי מיני שמופצים באינטרנט. תכף נגיע גם לזה. ומה שאפשר לעשות זה או לפנות לרשת החברתית, כמו כל אזרח וכמו כל אדם שיכול לפנות ובעצם לדווח על תוכן בעייתי. יש לפעמים אפילו תפסים יהודיים שאפשר למלא אותם אם מפרים זכויות יוצרים, אם יש תוכן פוגעני כזה או אחר. הרשתות כן עוברות על אותם תכנים, כן מסירים תכנים, אמנם אולי יותר לאט הדברים נעשים, אבל יש גם ארגונים שמסייעים, תלוי כמובן בפנייה. יש למשל את איגוד האינטרנט הישראלי שמקיים קו אינטרנט בטוח שניתן לפנות אליהם באמצעים של וואטסאפ, דרך האינטרנט, לבקש מהם עזרה מול הרשתות החברתיות הגדולות. במקרים שהם יכולים לסייע הם בהחלט מסייעים. יש את מוקד 105 שהוקם לאחרונה, שזה בעצם שילוב של מספר משרדים ממשלתיים יחד כדי לסייע לילדים, לקטינים, בהסרת בעיקר תכנים פוגעניים כנגדם, בין אם זה תכנים בעלי אופי מיני ובין אם זה תכנים של בריונות מקוונת, וניתן לפנות אליהם ויש שם עזרה. והאם האזרח הקטן שפנה לאחת הרשתות ולא קיבל שום מענה, זה קורה לא מעט, האם יש לו כלי, אם הוא פונה בישראל, לפחות בתיאוריה, לבית המשפט, האם יש חקיקה בישראל שבית המשפט יכול להושיט לו סעד, או שזה נתון באמת להחלטתו של השופט לפי דיני חוזים כאלה ואחרים? אנחנו נכנסים כאן לשאלות של דין בינלאומי פרטי שאני לא מבינה גדולה בהן, אבל מהיכרותי את התחום, יש כבר פסיקות שהכירו בחובה של אותן רשתות חברתיות גדולות שמציעות שירותים פה בארץ, להישפט פה במדינת ישראל. השאלה שתמיד עולה שם זה על פי איזה דין, לא איפה הפורום הנאות לאותו דיון, אלא על פי איזה דין ידונו באותם מקרים. היו כבר מקרים שדנו על פי דיני מדינת ישראל, ואכן נפסקו פסיקות והוצאו צווים. אבל אני לוקח אותך נניח לדוגמה שנתת כעת, פרסום של תמונות עירום נניח, שלא בהסכמתו של המצולם, משהו שדי ברור שהוא אסור ואנחנו גם לא רוצים שהוא יהיה מותר, פונה אזרח ישראלי לבית המשפט בישראל על דבר כזה נגד הרשת, ובואי נאמר שהיא טוענת תיאורטית שעל פי הדין בהונולולו שעל פיו היא עובדת, זה מותר. האם לבית המשפט בישראל יש כלים להתערב, או שהוא יגיד אוקיי, זה הסכם המשתמש ואין מה לעשות? מכיוון שהפרה קרתה בישראל, וכלומר
חלק מהעבירה לצורך העניין בוצע בישראל, לטעמי כן תהיה אפשרות לבית המשפט להוציא צו להסרת התכנים, ואם יש כאן שאלה באמת משפטית איזה חוק גובר, יכול להיות שהצו יהיה לא להסרת התכנים אלא להסתרת התכנים בעצם במדינת ישראל, ואפשר לעשות את זה, אפשר לעשות את אותן חסימות. במקרים של עבירות שהן בגדר הטרדה מינית, אם אנחנו הולכים לפי חוק הסרטונים, חוק למניעת הטרדה מינית סעיף 3, או אם אנחנו הולכים לפי חוקי הזנות למיניהם, דיני הזנות למיניהם, ניתן יהיה כאן גם לפנות אולי עוד פעם לבית המשפט כדי לקבל את אותו צו להסרה, ובתי המשפט דנים לפי החוק הישראלי. ממש בביטוי מעניין, דיני הזנות, מי ששומע אותנו לא לחשוב שיש דינים שמסדירים את זה, אכן. אבל אוקיי. חוק העונשין התכוונתי, כן. כן, ברור. כן. זה לוקח אותי לסוגיה דומה למה שדיברנו, וזה כל הטכנולוגיות של הביג פייק, שאפשר בעצם לזייף תמונות בצורה שלוקחים תמונה של אדם אמיתי, מלבישים עליה כל מיני דברים, זה נראה אמיתי לחלוטין, ולצורך העניין יוצרים תמונות עירום, בלי שהמצולם, בלי שהאדם שמזהים אותו בתמונה בכלל צולם אי פעם. איך מתמודדים עם זה מבחינה המשפטית? כי הרי אף אחד לא באמת הפיץ תמונות עירום שלך, זה לא תמונה שלך. אז אתה מרים לי כאן להנחתה, כי בדיוק פרסמנו מאמר בנושא, פרופסור קרינה הון, עורכת הדין ורדית אבידן, ופרופסור רן גלעד בחרח, שהוא בכלל מתחום המחשבים, כתבנו ביחד בדיוק מאמר בנושא, על מה עושים עם אותה תופעה של דיפ פייק, בעיקר בתחום של הפרטיות המינית, או הסרטונים בעלי האופי המיני. אנחנו טוענים, זה עדיין לא נבחן בבית המשפט, אבל אנחנו טוענים שיש היום כלים בחוק להכיר בזה, א' כעבירה שמוגדרת כעבירת מינית, כלומר דרך חוק למניעת הטרדה מינית, או איך שהוא מכונה חוק הסרטונים, ולכן על כל משתמע מכך גם סיוע וליווי של אותו קורבן של אותה עבירה מינית. והדבר השני זה שניתן להכניס את זה כיום לדעתנו בגדרי החוק הקיימים, ולטפל בתופעה הזו לפחות בהפצת הסרטונים, בהפסקת הפצת הסרטונים באמצעות החקיקה הקיימת. לטובת מי שמקשיב, דיפ פייק זה בעצם טכנולוגיה שצריך להבין אותה. זה טכנולוגיה ששתי בינות מלאכותיות נלחמות או מתחרות אחת בשנייה. בינה מלאכותית אחת מייצרת פייקים, מייצרת תמונות מזויפות, והמכונה השנייה מנסה לזהות את אותם הפייקים. כאשר המכונה השנייה מזהה את הפייקים, היא מודיעה למכונה הראשונה איפה היא נפלה. ואז המכונה הראשונה מתקנת. ולכן בעצם אנחנו מקבלים זיופים שנראים אותנטיים שלנו בעין בלתי מיומנת, וגם לפעמים אנשים מיומנים, לא ישימו לב שמדובר בכזב, בשקר, במשהו שהוא מזויף. והיום אם אני נותנת עצה לכל אדם, אל תשלחו תמונות בעלי אופי מיני שאתם לא הייתם רוצים אחר כך לראות אותן מסתובבות באינטרנט, כיום אני כבר לא יכולה לתת את העצה הזו, כי לוקחים תמונה של כל בחור או בחורה מרשת חברתית זו או אחרת, ויש היום אפליקציות שנקראות אפליקציות הפשטה, אפליקציות שמבוססות על בינה מלאכותית בסגנון של דיפ פייק, שבעצם מעלים תמונה ומפשיטים את אותו בחור או בחורה ויכולים להפיץ את התמונה, והתמונה נראית אותנטית לחלוטין, וזו תופעה שלטעמי צריך היום לדבר עליה ולטפל בה עתה, כעת, לפני שהיא באמת הופכת לתופעה נפוצה בישראל. אנחנו רואים את התופעה הזו כבר נפוצה במדינות שונות בעולם, ועכשיו התחלנו לקרוא שזה הגיע לישראל, בייחוד לבני נוער. כן, זה ברור, למרות שתמיד האמצעים החינוכיים והמשפטיים מפגרים אחרי הטכנולוגיה. אבל כאן אני אשאל לא רק על הנושא של איך הדיפ פייק הזה עובד, ולא רק על ההגנה המשפטית שאמרת על ההפצה, אלא מה קורה אם תיאורטית, אנחנו יודעים מי המפיץ, אדם מסוים שהוא מפיץ, והוא יטען, מה אתם רוצים ממני? אני מעולם לא טענתי שזה אמיתי, האדם שאתם רואים את הפנים שלו לצורך העניין, לא צילמתי אותו בעירום, לא הפצתי תמונה שלו בעירום, מה אתם רוצים ממני? האם יש כלים להתמודד גם עם טענה כזאת, שהיא לא הפצה? לטעמי זו הפצה, כלומר ברגע שהוא מפיץ תמונה גם אם היא מזויפת זו הפצה, לטעמי נכנסת תחת חוק הסרטונים שמדבר היום על הפצה של תכנים בעלי אופי מיני, הוא לא כותב שם, לכאורה הוא לא כותב תכנים אותנטיים בלבד,
לטעמי אפשר לטפל בזה כבר כיום, אם לא דרך חוק הסרטונים ולא יסכימו איתי, אפשר תמיד לפנות לחוק הגנת הפרטיות, ובעצם לתבוע גם פלילית דרך שם, כי להזכירכם חוק הגנת הפרטיות הוא גם חוק פלילי וגם חוק אזרחי, ניתן לתבוע גם פיצויים וגם בעצם להגיש כתב אישום על הפרת הפרטיות. לא, אנחנו טוענים... פה אני אשאל אותך, אם את מדברת על חוק הגנת הפרטיות, האם אותו אדם לא יוכל להגיד, תיאורטית, באיזה פרטיות פגעתי? לא לקחתי תמונה אמיתית שלך והפצתי אותה, לא פגעתי בפרטיות שלך. אז כאן זו באמת שאלה מעניינת, אני כשהעליתי את זה באחד השיעורים שאני מלמדת, העליתי את הנושא הזה של דיפ פייק ותמונות, אחת הסטודנטיות אמרה לי, תשמעי, בעידן שבו אנחנו בעצם יפיצו תמונות עירום כאלה על כל אדם ואדם, זה כבר לא יהיה כל כך פגיעה בפרטיות, ויכול להיות שתפיסת הפרטיות שלנו תשתנה. מבחינתי התשובה הזו הייתה קצת מזעזעת באותו רגע, ולדעתי כן יש לנו כלים להתמודד עם טענה כזו, כי הפרטיות שנפגעת לא מסתכלת האם האדם באמת צולם באותה תמונה, אלא מסתכלת על הפגיעה. וברגע שמזהים את אותו אדם, גם אם הזיהוי הוא שגוי, כלומר הגוף לא שייך לו, הפנים כן שייכות לו, עדיין ברגע שיש לנו זיהוי של אדם וייחוס לאדם מסוים לעירום או לפעולה או בעלת אופי מיני כלשהי, אני חושבת שיש כאן פגיעה בפרטיות, בין אם זה זיוף ובין אם זה אותנטי, ואנחנו גם טוענים את זה במחקר שפרסמנו, שלפעמים הפגיעה גם יותר קשה. אבל השאלה האם זאת פגיעה בפרטיות או ביזוי, כמו שאני אומר עלייך דברים, אני אצייר לך במרכאות על הגוף עם הפנים שלך, אבל אין עניין של פרטיות, כי לא היה פה שום דבר שלקחתי מהפרטיות שלך. הלבשתי עלייך משהו שאולי מבזה אותך, אבל אני אולי אטען שלא. אז מהבחינה הזו יש לנו את חוק הגנת הפרטיות, את סעיף שמדבר על פרסום תצלום שנועד לבזות או להשפיל אדם ברבים. כלומר, אם אני עכשיו לוקחת תצלום שאני מזייפת בו תמונה של אדם, בין אם זה בעל אופי מיני ובין אם זה לא, ביזוי בצורה אחרת, עדיין אני חושבת שזה יכול להיכנס תחת חוק הגנת הפרטיות, כי האדם שנצפה בתמונה לא יודעים, לפחות לא כולם, לא יודעים האם מדובר באמת או שקר, ולכן יש כאן כן פגיעה בפרטיות של אותו אדם. שאלה מעניינת אבל, תהיה אם על אותה תמונה יהיה כתוב, תמונה שנוצרה באמצעות דיפ פייק, לא תמונה אמיתית. וזה לוקח אותי לבחירות 2019, אם אני זוכרת נכון, שבאמת היה סרטון כזה של דיפ פייק שהופץ, זה הייתה בבחירות לכנסת ה-24, הפיצו 3 סרטונים, אחד מהם הגיע להחלטה משפטית של יו"ר ועדת הבחירות, סרטון שבו נצפה לכאורה, נצפה לכאורה לפיד מדבר דברים שלא היו ולא נאמרו, וההחלטה הייתה שכל עוד שצוין שהדברים הם מזויפים ושהמציג אינו יאיר לפיד, אז זה בסדר, זה בגדר המותר. וכאן זו שאלה מעניינת, האם כאשר אני אפיץ עכשיו סרטון על אדם פרטי, שבו אני אכתוב המופיע בסרטון אינו כך וכך, האם אני עדיין אפגע בפרטיות של אותו אדם, או ברגע שכולם ידעו שזה לא הוא, אולי הפרטיות לא נפגע פה. אני חושב, ואני אומר את דעתי, ואני ממש לא מומחה בתחום, שאין פה פגיעה בפרטיות, יש פה אולי, תלוי בסרטון, לשון הרע, ביזוי, אבל לא פרטיות. אני אומר מראש, זה לא הוא. זה מהגיגי ליבי, ואני לא אומר שזה הוא, אני מנסה כנראה לבקר אותו או להשליך עליו. זה כן. כמו כל טכנולוגיה מתפרצת, אנחנו לא נדע מה התשובה, עד שלא יגיע המקרה עצמו. אתה צודק. אם דיברנו על תמונות ובינה מלאכותית, אני רוצה לשאול אותך שאלה מזווית קצת אחרת על העניין הזה. יש היום את כל האפליקציות של ה-AI, שאתה יכול ליצור תמונות, אם זה מידג'רני, אם זה אחרות, שאתה נותן להם בעצם איזשהו פרומפט, והם יוצרות לך תמונות, ועד כדי כך שזה עורר גם ויכוח אומנותי, האם זאת אומנות או לא, ולצורך הדיון נניח לרגע שזה אומנות, כי באמת יש אנשים שמאוד כישרונים בלתת את הפרומפטים ויוצאות להם יצירות מאוד מעניינות, והשאלה שלי, אם אני יוצר דבר כזה, למי זה שייך? זה שייך לי או לחברת האפליקציה? שאלה מצוינת, אם אנחנו מסתכלים באפליקציות בתנאי השימוש, אז חלק מהאפליקציות אומרות שהתוצרים שייכים לך, לציבור הרחב,
או לאנשים אחרים. אז לגבי הבעלות ביצירה אפשר להסתכל בתנאי השימוש, אבל זה מעלה הרבה שאלות, הרבה סוגיות של האם יש לנו כאן יצירה מקורית, האם היצירה הזו ראויה להגנה בגדר זכויות יוצרים, למשל ארצות הברית החליטה שלא, כמו שאותה קופה שצילמה את עצמה סלפי לא תקבל הגנה של זכות יוצרים בתמונה, ולמעשה התמונות שצולמו באותו אירוע שייכות לנחלת הכלל, ולא שייכות לא לצלם גם שהשאיר שם את המצלמה, כך הם אמרו שיצירות שנוצרו על ידי מכונה לא שייכות בעצם לאף אחד מבחינת זכות היוצרים. השאלה עלתה לגבי יוצרת קומיקס בארצות הברית, שביקשה לרשום זכות יוצרים, שם יש רישום לצורכי ראיות, ביקשה לרשום זכות יוצרים על יצירה שהיא יצרה בקומיקס, נאמר לה שם בהחלטה של רשם זכות היוצרים, שמכיוון שהיא לא שלטה על התוצר הסופי בצורה מלאה, אלא מי ששלט זה בעצם המכונה, היא אינה זכאית להגנה של זכויות יוצרים. לעומת זאת, סין כן החליטו שאותו יוצר בינה מלאכותית שיצר תמונה של נערה שנחזתה לראות נערה אותנטית, והוא יצר אותה, שייכת לו, וזה שאלות שהיום נמצאות בוויכוחים משפטיים מאוד גדולים. למי הבעלות? האם בכלל יש הגנה של זכויות יוצרים על יצירות שכאלה? אני בכלל אומרת, בואו נעצור רגע. אולי אנחנו צריכים לחשוב על עולם תמריצים חדש, יכול להיות שזכויות יוצרים לא מתאימים לתחום, יכול להיות שפטנטים לא מתאימים לתחום, וצריך לחשוב מהם האינטרסים ומהם התמריצים שאנחנו רוצים לקדם בעולם של הבינה המלאכותית היוצרת, ובעצם ליצור לנו הגנה חדשה, לצאת מהפרדיגמות הקיימות. אני יודעת שאנחנו משפטנים אוהבים למצוא את הפרדיגמה הקיימת ולהלביש עליה את הטכנולוגיה, לפעמים צריך לעצור ולחשוב האם הפרדיגמות הקיימות היום אכן מתאימות לעידן של בינה מלאכותית. אז לשאלתך, למי שייכת היצירה? תלוי באיזה מדינה אתה שואל. אוקיי, ולצד השני, זאת אומרת, אני נניח אדם פרטי, נכנס לאחת מהאפליקציות האלה, יוצר לי איזה ציור שנראה לי יפה, ומשתמש בו בפוסטים שלי באינטרנט. האם יכולה לבוא אפליקציה ולהגיד, סליחה, אתה מפר זכויות יוצרים שלנו, זה שייך לנו. יכול להיות שבתנאי השימוש כמובן הם יגידו שהיצירות שנוצרו זה שייכות להן, ושעל כל העלאה של דברים צריך לתת להם את הקרדיט, או לבקש רשות מהם מראש, זה צריך לקרוא את תנאי השימוש. אני יודעת שאני מכבידה עכשיו על משתמש הקצה שיצטרך לקרוא את תנאי השימוש כל פעם מחדש, אבל יש לנו גם הגנות בחוק, יכול להיות שהשימוש שלו יהיה fair use, שימוש הוגן, ואז השאלה הגדולה שעולה, וזה בעצם נתנה כאן משרד המשפטים, רשם, כתב, חוות דעת מהפכנית בתחום, מה קורה כאשר אני מאמנת מכונה על דאטה קיים, על מידע קיים שיש בו זכויות יוצרים, האם זה ייחשב כהפרה של זכות יוצרים או לא, ומה קורה עם התוצר הסופי. בהחלטה שלהם הם כתבו שככלל זה לא ייחשב הפרה, אלא ייכנס תחת ההגנה, כלומר זה ייחשב הפרה, אבל זה ייכנס תחת ההגנה של שימוש הוגן לימוד המכונה, אבל הם מתייחסים שם, ובגלל זה אני מתייחסת לחוות דעת שלהם, הם מתייחסים שם לתוצר הסופי. ייתכן שהתוצר הסופי יפר זכות קיימת, ולכן אני ממליצה לאנשים שאם הם יוצרים למשל תמונה, שיבדקו את זה באמצעות מנועי חיפוש של תמונות, כמו גוגל לנס או דומיהם, לבדוק האם התמונה הזו לא דומה דמיון מהותי לתמונה קיימת. כי אם היא תהיה דומה דמיון מהותי לתמונה קיימת, יכול להיות שבעל זכות היוצרים המקורית בתמונה המקורית, גם יגיע אליהם ויתבע אותם. אבל בואי ניקח את זה רגע, את מה שאמרת לתחום הכתוב ולא המצויר. נאמר שאני משתמש במנוע AI גנרטיבי כזה או אחר, נותן לו, לצורך העניין אני רוצה לכתוב איזושהי יצירה, נותן לו במרכאות רעיונות, ומדייק אותו, ומה שיוצא בסוף זה ביאליק החדש, זאת אומרת משהו באמת ברמה מאוד מאוד גבוהה. האם גם אז יוכל כל אחד להגיד אני מדפיס את זה ומפיץ את זה וזה לא שלך בכלל? זו שאלה מעניינת עוד פעם, מכיוון שאין לנו הכרעה חד משמעית למי שייכות זכויות היוצרים ביצירה, והאם בכלל יש זכויות יוצרים באותן יצירות שנוצרו. לטעמי יש כאן כן מקוריות כלשהי, כי אתה כן השקעת ודייקת את הדברים, ואולי יש כאן אפילו יצירה משותפת שלך יחד עם המכונה. זו שאלה גדולה, אין לי תשובות לצערי הרב, זה עוד חדש, למי יהיו שייכות זכויות היוצרים, אבל
ככל שנראה, ככל שתשקיע יותר זמן, מאמצים, משאבים, דיוקים, ניסוחים שלך בתוך הדברים האלה, כנראה שזה יותר ייתה לכיוון להכיר לך באותה זכות יוצרים, עוד פעם, כפוף כמובן לתנאי השימוש של אותה אפליקציה, אותה פלטפורמה, אבל במקרה הזה שיש כאן באמת יצירה שהיא משולבת, יצירה שהיא לא רק של הבינה המלאכותית, כנראה, אלה המחקרים לפחות עכשיו, כנראה שנלך לכיוון של הגנה כלשהי בזכות יוצרים, גם כן. ובמנועים האלה הרי יש הרבה שימושים מאוד מועילים שאנחנו יכולים לעשות, אחד מהם זה למשל לקחת טקסט מאוד ארוך ולהגיד לו סכם לי את זה בשני עמודים, ויש מנועים שעושים את זה לא רע בכלל. עכשיו השאלה, אם אני כמשתמש מכניס למנוע טקסט כזה ארוך ומקבל לו סיכום, האם המנוע או האנשים שמאחוריו יכולים להגיד לי הכנסת נסעת, הטקסט הוא כבר, אנחנו עושים בו שימוש, אנחנו עושים בו שימוש למה שאנחנו רוצים, אתה לא מוגן בשום דבר, לא פרטיות ולא כלום. מה הדין במקרים האלה? עוד פעם, חוזרים לתנאי השימוש, צריך לקרוא את אותם תנאי השימוש, אבל אכן היו מקרים שבעצם עובדים בחברות מסחריות רצו לשפר קוד של תוכנה, העלו קטעי קוד שלמים של תוכנות שהם עובדים עליהם באותם משרדים, ולאחר מכן הקוד הזה הודלף דרך אותו המחולל שפה טבעית, בעצם לא מתחרים שלהם. באותו רגע נאסר על אותם עובדים להעלות יותר תכנים של החברה ולעזר באותם מחוללי שפה טבעית, ויש כאן באמת שאלה גדולה מאוד של פרטיות, כי אנחנו צריכים לצאת מנקודת הנחה שכל מה שהוא מעולה לאינטרנט או לאותן פלטפורמות, ישמש גם את אותן פלטפורמות ללמידה, ויכול מאוד להיות שאותן פלטפורמות יזכרו את אותם טקסטים שאנחנו מעלים אליהם, וישתמשו בהם. לאחר מכן להפיק טקסטים חדשים, כמובן לא ניכנס עכשיו לאיך בינה מלאכותית מחוללת תכנים על סמך טקסטים, אבל יש היום גם תביעות למשל בארצות הברית, שרואים ירידה במינויים לעיתון מסוים, ואותו עיתון טוען שדרך אותם מחוללי שפה טבעית, בעצם הידיעות שלו מפורסמות שם, והוא מפסיד לקוחות. אז העצה שלי היום זה לא להעלות תכנים שהם פרטיים, או שהם פוגעים בזכות כזו או אחרת לאותם מחוללי שפה טבעית, אם אנחנו לא רוצים אחר כך לגלות את אותם תכנים מופצים. כמובן שיש גם פלטפורמות שמציעות פרטיות כזו או אחרת, מציעות לא לזכור את הדברים שאתה מעלה להם, וזה עוד פעם, צריך לבדוק את תנאי השימוש ואת התנאים שבעצם מציעות החברות לפרטיות. המנועים האלה הרי הולכים ומשתכללים מיום ליום, ואני חושב שיש לנו גם אינטרס חברתי שזה יקרה, אבל אם נייחס לרגע למנועים האלה תכונות אנושיות, כולל זיכרון לא מוגבל שזה לא אנושי, נאמר שבאמת את משתמשת בכזה מנוע ומעלה לו כל מיני טקסטים, ויודעת שהוא יעשה בהם שימוש, אפילו אולי מסכימה, ואני בא למנוע הזה למחרת, ומציב לו פרומפט שאומר, בוא גלה לי מה דלית הכניסה לך ב30 יום האחרונים, והוא מגלה לי, כי הוא מנוע מאוד מתוחכם, אבל אין לו את הסינון הזה. האם תהיה לך איזושהי עילה נגד בעלי המנוע או לא? זו שאלה יפה, לא חשבתי עליה קודם, אבל אם אני מעלה מרצוני החופשי, כאשר תנאי השימוש אומרים שאין לי פרטיות ולא נשמר הסודיות, ואני מעלה את התכנים, כנראה שהתרשלתי בהעלאת התכנים, וכאן אני מציעה עוד פעם, לחשוב מה אנחנו מעלים לאותם מנועים מחוללי שפה טבעית, או פלטפורמות כאלה ואחרות, וזו שאלה מעניינת, זו שאלה מעניינת מה הציפייה של אותו אדם סביר כאשר הוא העלה את התכנים האלה, והאם תנאי השימוש יגברו על הציפייה במקרה הזה? לא, אני מניח שאין לאף אחד מאיתנו בעיה עקרונית, או אולי לרבים מאיתנו, שהמנוע יעשה בזה שימוש לשם לימוד, שכלול שלו, שכלול השפה, אבל אני מנחש שתנאי השימוש ברוב המנועים לא מתייחסים לשאלה, מה קורה אם מישהו ירצה לדעת, מה את אישית העלית, כי זה בוודאי לא בשביל זה נתת לו את השימוש, אבל תיאורטית זה יכול לכלול, כי הוא בוודאי יסתן לעצמו תור מלא מכל דבר שהוא. היום אני לא יודע אם המנוע שלו מספיק חכם בשביל לעשות את זה, אבל תיאורטית כן. תיאורטית אנחנו חייבים להזדהות בכניסה לכל הפלטפורמות האלה, אנחנו מזדהים בדרך זו או אחרת באמצעות אימייל או באמצעות חשבון זה או אחר,
ולכן אנחנו לכאורה מזוהים בכל התכנים שאנחנו לא לכאורה, אנחנו מזוהים. נכון, ולכן השאלה שלך היא כרגע אולי תיאורטית, אבל יכול להיות שהיא תהיה מעשית בזמן הקרוב. אני רוצה להאמין שהחברות הגדולות יודעות שהן צריכות לשמור על פרטיות, על מנת שאמון הציבור באותן פלטפורמות לא ירד, ושהשימוש בהן יימשך לאורך זמן. כלומר, אני במקרה הזה סומכת על כוחות השוק אולי שיסדירו את הנושא בצורה טבעית נקרא לזה, בלי התערבות חיצונית רגולטורית במקרה הזה. אני מקווה. דיברנו על אלגוריתמים. מה לגבי אלגוריתמים ששייכים למדינה? האם אני יכול לדעת מה האלגוריתמים האלה ואיך הם עובדים? שאלה נפלאה, כי אנחנו בדיוק עושים פרויקט יחד עם התנועה לחופש המידע, הקליניקה שלי יחד עם התנועה לחופש המידע, חלקית ממומנים גם לידי האיחוד האירופאי לשם הגילוי הנאות, בדיוק על מנת להבין מהם האלגוריתמים שבעצם עובדים פה במדינה, ומהם האלגוריתמים שמשפיעים עלינו בחיי היום יום, בין אם אנחנו מקבלים דוח עבירת תנועה, ובין אם אנחנו מקבלים דיווח שמגיעה לנו זכות כלשהי. האם זה נעשה בצורה אוטומטית, באמצעות אמצעים אוטומטיים או לא? קרה לנו מקרה בקליניקה שאחת הסטודנטיות אז סייעה לקרוב משפחה למלא בקשה לתעודת נכה ביום שבת. ותוך שעה וחצי הם קיבלו אישור שתעודת הנכה הונפקה להם. אז אנחנו לא מאמינים באמת שבמדינה עובדים ביום שבת, וכנראה שהתהליך נעשה בצורה אוטומטית. באותו מקרה הבנו שכנראה יש אלגוריתמים שמקבלים החלטות גם בצורה אוטונומית, אוטומטית לחלוטין, בלי התערבות אדם. זה יעיל, זה טוב, זה מקדם זכויות, אבל לפעמים זה גם עלול לפגוע בזכויות. ולכן, מה שלקחנו בפרויקט הזה זה א', להעלות מודעות, שלא כל ההחלטות שמתקבלות עלינו במסגרות ציבוריות ממשלתיות, הן החלטות שמתקבלות על ידי בן אדם בהכרח, או בן אדם בלבד. יכול להיות שאותו אדם נעזר במכונה, או נעזר בתוכנה כלשהי כדי לקבל את ההחלטה. והדבר השני, זה שאנחנו מנסים להעלות מודעות, שהמחשב לפעמים טועה. זה אומר שהאלגוריתם יכול להיות שיש בו טעות, או שהכנסנו קריטריון בצורה לא נכונה למחשב, ואנחנו רואים את זה היום בפסיקה. יש כבר תיק שהוגש לעתירה על חופש המידע, בבקשה לחשוף אלגוריתם של הרשות המיסים לחישוב, כי אותו נישום טען שהייתה טעות בחישוב העלות המס שהוא היה עליו לשלם. רשות המיסים סרבה לחשוף את קוד המקור של אותה תוכנה, וזה הגיע לעתירה שאנחנו הצטרפנו אליה בערעור שלה לבית המשפט העליון, והייתה שם החלטה בדרך של שופט בית המשפט המחוזי, שקיבל החלטה שמידע בחוק חופש המידע לא כולל בתוכו אלגוריתמים או קוד מקור, ולכן אין המדינה חייבת למסור את אותו קוד מקור או את אותו אלגוריתם. בית המשפט העליון לעומת זאת ביטל את הקביעה הזו, וביקש לדון עניינית באותו מקרה, כך שאין לנו בינתיים הלכה, האם אנחנו באמצעות חוק חופש המידע יכולים לפנות לקבל בעצם את אותו קוד מקור, או את האלגוריתם שעובד וקיבל את ההחלטה. עם זאת, אני לא אשאיר את המאזינים בלי שום פתרון, על כל החלטה מנהלית שמתקבלת, יש לנו זכות לקבל נימוק, למה הגיעו לאותה החלטה. אז אפשר לבקש את הנימוק למה הגיעו לאותה החלטה. אם אתם חושבים שיש איזו טעות במידע שנאסף עליכם, יש את חוק הגנת הפרטיות שמאפשר לנו לבקש לראות מה רשום עלינו באותו מאגר מידע, ולראות אולי נפלה טעות ולתקן את אותה טעות. אז כלומר, ניתן היום לפנות בשני הנתיבים האלה, ואנחנו חושבים שגם במסלול של חוק חופש המידע, אם אנחנו רוצים לקבל מידע שהוא לא קונקרטי ענייני למקרה מסוים, אלא כללי יותר לאנשים אחרים. אבל במקרה מסוים שציינת, או במקרה כזה, לא משנה אם זה המקרה הזה או אחר, של חישוב מיסים על ידי אלגוריתם, אם בא נישום ואומר, יש חובת הנמקה, תראה לי איך הגעת לזה. האם רשות המיסים תוכל להגיד, יש לי אלגוריתם הוא חישב, או שהיא צריכה להראות צעד צעד, איך הגיעו לתוצאה הזאת במקרה הפרטי? התשובה במקרה הפרטי זה פונים פשוט לחוק ואומרים חישבנו את זה על פי החוק וסרבו לחשוף את האלגוריתם עצמו. לכן אותו נישום גם פנה במסלול של חוק חופש המידע כדי לקבל את האלגוריתם. הוא טען שלדעתו יש בעיה ביישום החוק. החוק צודק,
אבל ביישום החוק, בתוך האלגוריתם, לדעתו נפלה טעות, נפלה שגגה. והוא רוצה לראות את אותו קוד. יש אבל הרבה עילות אחרות שאפשר לפסול את מסירת הקוד דרך חוק חופש המידע, אם רוצים לחשוב עליהן. אם תרצו אני אפרט אותן גם. אני רוצה לנצל את הזמן שנשאר לנו בשביל לשאול אותך על עוד כמה נושאים מעניינים טיפה שונים. בואי נדבר כמה מילים על האזנה למיילים. נניח שאני כותב לך מייל, אני מכיר אותך טוב, אני כותב לך גם דברים שנאמר הם בצנעת הפרט, שאני רוצה לכתוב רק לך, אני לא רוצה שכל העולם ידע את זה. זה עובר בדרך ניתן סתם דוגמה, ג'ימייל, אולי ב2-3 שרתים בארצות הברית, הודו ולא יודע איפה, ובדרך גם הדוד סם עושה על זה מעקב ובודק מה כתבתי שם. לכאורה, כן. אבל בואי לרגע נניח שהוא עושה. דוד סם או דוד אחר, יש הרבה דודים טובים בעולם. מה הזכויות בעניין הזה? זאת אומרת, האם מייל שאדם כותב לאדם אחר, יש עליו איזושהי הגנה של פרטיות, יש פה הרבה מדינות מעורבות, או שמעבר לפרקטיקה, או שגם מבחינה משפטית, אתה צריך להניח, נגעת נסעת, זה יצא ממך, וכולם יכולים לעשות בזה שימוש. אז אני לא רוצה שנהפוך לפרנואידים יותר מדי, או כמו שבעלי אומר לי, את לא מעניינת באמת אף אחד, בקבוצה הגדולה, אפשר להתווכח על זה, אבל תיאורטית, יש כאן בעצם איזון בין השאלה מה גובר על מה, האם הפרטיות של האדם הפרטי, או אינטרס ביטחוני לאומי כלשהו זה או אחר, כי אותן מדינות שעוקבות אחרי המיילים, לא עוקבות כדי לקרוא או להתעניין, אני רוצה להאמין לפחות, שלא קורות כדי להתעניין מה פלוני אלמוני עושה, אלא כדי לאתר באמת את אותן סכנות ביטחוניות שיש בעולם. יש כאן בעיה, כי לפעמים החקיקה מאפשרת לאותן מדינות כן לקבל את אותם תכנים של החברות הגדולות, ואנחנו שומעים על זה הרבה, בארצות הברית בעיקר, שרוצים נגיד לפרוץ לטלפון כדי לרגלות מה כתוב בתוכו, והחברה הפרטית באה ואומרת, אנחנו לא ניתן לכם את המידע הזה, אלא אם כן תפנו לצו בית משפט. אם בעבר הכל היה בארצות הברית במחשכים, כי בית המשפט גם היה סודי, אז היום סנודן, בעקבות סנודן, אנחנו יודעים שהדברים נעשים, ואין לנו באמת אפשרות, אם זה קבוע בחוק, לבוא ולטעון שהייתה כאן פגיעה בפרטיות, כי לפעמים יש גם זכויות או אינטרסים שגוברים על הזכות לפרטיות, היא לא זכות מוחלטת. אני אשאל את זה, אני כמובן מקצין רק בשביל הדוגמה, אבל בואי נאמר שאנחנו לא מדברים במישור הביטחוני, אני כתבתי לך מייל, ומישהו שנורא מעניין אותו מה אני כתבתי, תיאורטית יפנה לג'ימייל ויגיד לו, אני אשלם לכם, אני רוצה לדעת מה כתוב שם, הסכום יהיה מספיק גדול, ג'ימייל תיתן לו. היא הפרה איזשהו חוק, או שברגע שאני עובר דרכם, אני נתון לחסדים שלהם ואף אחד לא הבטיח לי פרטיות? א', יש לה את מדינות הפרטיות, אז במדינות הפרטיות של ג'ימייל כתוב שם שהם לא ימסרו את המידע, אלא אם כן... לא, ג'ימייל זה דוגמה. נכון, ברור. לא, אבל כדי שלא יצא מפה שהם מאזינים לכל המיילים שנכתבים, אז לא. אבל תיאורטית יכול להיות שחברה מסוימת תיכנע ללחצים כאלה ואחרים כלכליים של אדם פרטי ויפרסמו את המיילים. במקרה הזה בהחלט אנחנו יכולים לפנות לפגיעה בפרטיות. יש גם בחוק הגנת הפרטיות יש סעיף מסוים שמדבר על על חלופת התכתובות כפגיעה בפרטיות. אם זה שכתב וזה שקיבל לא הרשו את אותו פרסום, לכן אפשר יהיה לפנות לטעמי לחוק הגנת הפרטיות במקרה הזה, ואם אין כאן עילה מספקת, או שיש כאן אפילו חריגה מסמכות, יכול להיות שאדם במדינה מרצונו החופשי מאזין לכל מיני ידוענים נקרא לזה כך, וזו תהיה חריגה מסמכות, כי אין כאן באמת סכנה שמאפשרת לו להאזין לאותו או לקרוא את אותם מיילים. זה גם שאלה גדולה אם זה נופל בחוק האזנות סתר או לא נופל בחוק האזנות סתר, לא ניכנס לזה אולי בפודקאסט הנוכחי, אבל יש כאן בהחלט עילה להגיש תביעה במקרים של חריגה מסמכות או במקרים של פגיעה בפרטיות. זה מביא אותי לשאלה דומה לגבי רשתות חברתיות. הרבה פעמים אנחנו שומעים בעקבות ידיעות כאלה ואחרות שהמשטרה נניח בדקה את הרשתות החברתיות בנוגע לפרסומים של אדם כזה או אחר. עכשיו רובנו, או לפחות לפי הכללים של הרשתות החברתיות, יכולים בפרסומים להגביל, האם זה לחברים, האם זה לכולם, האם גוף כמו המשטרה, מבלי שיש לו את ההסכמה או את הסיסמה שלי, רשאי להיכנס ולראות כל מה שעשיתי ברשת החברתית, או שהוא גם עובר עבירה מסוימת בשביל להשיג את זה.
אני לא חושבת שהם עוברים עבירה מסוימת כדי להשיג את זה, אני חושבת שהם משיגים את זה כי הרבה אנשים רוצים להפיץ את הדברים שלהם ברשת החברתית. זה ברור, זה בסדר. ואם הם אוספים את זה מרשת גלויה ופתוחה זה בסדר גמור, אם מביאים להם גם ראיות לכך, אנשים שכן חשופים לזה יכולים להביא את אותן ראיות, אם הם רוצים להיכנס לחשבון או לקבל מידע מפייסבוק או מחברה אחרת, על תוכן מסוים והם לא חשופים לו, לטעמי הם יצטרכו כאן לפנות לבית המשפט ולבקש את החשיפה של אותם תכנים. עם זאת היום, ברגע שאני מעלה תכנים לאינטרנט, בין אם אני מפיצה אותם ובין אם מצלמים מסך ומפיצים אותם לאחר מכן בשמי, היום רווחת הנורמה של תיעודי מסכים על מנת שאותו אדם שאלה את הפוסט לא ימחוק אותו עד שאנחנו נעביר את אותה תלונה על אותו אדם. אז המשטרה בדרך כלל לטעמי מקבלת את הראיות בדרכים כאלה, יש להם גם סמכויות מסוימות לחפש תכנים מסוימים, וכל עוד הם לא חורגים מהסמכות זה בסדר, ואם הם צריכים בכל זאת להיכנס לחשבון של אדם, והם צריכים את העזרה של הפלטפורמה לשם כך, הם יפנו לבית המשפט, אני רוצה להאמין, לפחות בכך. וזה יוכר בדרך כלל כראיה, במשפט אחרי זה, נניח שהם קיבלו צו בית משפט, הוציאו מחשבון הפייסבוק שלי כל מיני דברים שכתבתי, יוכלו להשתמש בזה כראיה? אם הדברים הושגו כדין, לטעמי כן, זה כמו כל ראיה אחרת, אגב, גם אם הם הושגו שלא כדין, תוך פגיעה בפרטיות, או תוך האזנת סתר אסורה, עדיין ניתן להכשיר את זה במקרים מסוימים, יש חריגים גם בחוק שמאפשרים להכשיר, הגם שהראיה הושגה בדרכים שהן לא כשרות, יש אפשרות להכשיר חלק מהראיות, עוד פעם, בצורה נדירה יותר, נדירה פחות, אבל ניתן יהיה להכשיר גם ראיות שלא הושגו בדרכים מקובלות. דוקטור דלית קן דרור, אני מודה לך שבאת להתארח אצלנו, שמחתי לארח אותך. תודה רבה, שמחתי להתארח. עד כאן עוד פרק של חוקי המשחק, תוכלו למצוא אותי תמיד בפייסבוק, לינקדאין, וכמובן בגולדפארם. תודה.